לזכות מרדכי בן ציון בן יוסיפה יהודית בתוך כל חיילי צה"ל לשמירה וניצחון בעזרת השם. ויהי אחרי הדברים האלה ואלוהים נישא את אברהם. מה זה הדברים האלה? כל הדברים האלה, כל מה שהיה עד עכשיו, כל הניסיונות וכל הבעיות וכל הצרות, 10 ניסיונות עמד בהם, מחלוקות מה עם 10 ניסיונות, יש שמסבירים, יכול להיות יותר מ10, אבל כל 10 סוגי ניסיונות. ויחד הדברים האלה, ואלוהים נישא את אברהם. כלומר, העמידה בניסיון הזה היא אפשרית בגלל שהוא עמד בניסיונות הקודמים. אדם אינו יודע בן רגע לעמוד בניסיונות. הוא לומד לעמוד בניסיונות. הוא לומד בילדות. מה יסוד הילדות? בנעורים ובנעורים, בגיל וכן הלאה וכן הלאה. אז הוא בונה אצל עצמו אישיות עמידה בניסיונות. קוראים לזה בעברית עמידות, באנגלית resilience, בלטינית resiliare, הכוונה להתמודד, להסתגל וכו'. עמידות, הכוונה שיש מצב בלתי רגיל, בלתי צפוי, לא נוח, קשה, היום, נורא, מחלה, מוות. האדם מארגן לעצמו את החיים מחדש כדי לעמוד בזה. הסתגלות, באנגלית coping, גם עוד מילה. To cop, הכוונה להתגבר. לכן הניסיון הגדול הזה הוא בא אחרי. התיאוריה של הרמב"ן על הניסיון להוציא מן הכוח אל הפועל כוחות שיש באדם. אבל אם אין בו הכוחות האלה, אין תועלת להביא לו ניסיון, הוא ייכשל בניסיון. אלא כשהקדוש ברוך הוא רואה שהוא כבר מסוגל לניסיון הזה, אז הוא מביא לו. יש 3 מילים לתאר אותו דבר. אנשים קוראים לזה משבר. משבר זה דבר בניגוד לרצוני. קוראים לזה משבר אובייקטיבי. אם ככה, כל יום יש לי משברים אובייקטיביים. משבר סובייקטיבי, איך אני מגיב? אני מתגבר? אני מתאמלל? איך אני מגיב? אולי יש משבר אובייקטיבי קטן ומשבר סובייקטיבי ענק, או אולי להפך, לא לוקח ללב. הפסיכולוגים קוראים לזה אתגר. גם הרי משתמשים במילה הזאת, מאתגר, מאתגר. אתגר, הכוונה שאני יכול להרוויח מזה. לא רק להחזיק מעמד, להחזיק מעמד. תחשוב מה אתה מרוויח מהמצב הזה. אתגר זה דומה למידות. ואנחנו קוראים לזה ניסיון. כלומר, ריבונו של עולם שולח את הדבר הזה
כדי שנתגדל, נתגבר, נתעצם וכו'. זה עקדת יצחק, זה הניסיון הכי גדול שיכול להיות בעולם מול עולמי עולמים. זה האברסט של כל ההיסטוריה הישראלית. כי הוא צריך לוותר על הכל. לוותר על בנו אהובו. לא אמרנו שלא אהובו. בנך, יחידך, אשר אהבת. נכון? לא אמר לוותר על אהבה. אוהב, אוהב אותו אהבה אינסופית. יחידך. ישמעאל זה לא עסק. בנך, 100 שנה חיכה. אתה צריך לוותר על הכל. על הבן שלך. על כלל ישראל אתה צריך לוותר. כי בשכר לגוי גדול זה ממנו. כוכבי השמיים לרוב זה ממנו. ונברכו בך כל משפחות האדמה זה ממנו. הוא עכשיו מוותר על כל עתיד העולם כולו. ובכל זאת, הוא אומר, הנה אני תמיד מוכן. מהר"ל, משה רבינו רוכב על החמור, גם אברהם אבינו, רוכב על החומריות. באדם יש חומריות, ידוע. גוף, ידוע. הגוף שמושך למטה, ידוע. אבל רוכב על החמור. בלעם הטון שלו רוכבת עליו. ואתם, שבו לכם פה עם החמור. אתם אנשים חומריים, חומרניים, שבויים בחמור. שבו, שבויים, שבו. לכן, אין צורך, אין עניין שתבואו אלינו, יחד איתנו. לא תבינו לעולם. אבל גם אברהם אבינו לא מבין לעולם. גם הוא לא מבין. ומה באמת אפשר להבין? שעכשיו מוחקים את הבן שלו, מוחקים את עם ישראל, מוחקים כל עתיד האנושות, מוחרים, מוחקים כל בריאת העולם והעולמים. מה אפשר להבין? אי אפשר להבין. ואברהם אבינו הוא אדם חכם. הוא האדם הכי חכם על פני כדור הארץ. חכם, בענייני, אמונה, ספר יצירה, סודות האמונה של אברהם אבינו, ערך רבי עקיבא. מסכת עבודה זרה של אברהם אבינו, 400 פרקים. 400 ניתוחים של 400 סוגי עבודה זרה. הוא מפרק. אין לנו הספר הזה. ספר יצירה יש לנו. אבל הוא נותן אמון. אם השם אמר, הוא עושה. אבל זה בלתי אפשרי. איך אפשר לעשות דבר כזה? נותן אמון, עושה דבר בלתי אפשרי, אף על פי שהוא לא מבין. כמו שאמרו גדולי החסידים, אין לנו מבינות כלל. מבינס. אין לנו מבינות, הוא לא מבין. ובאמת, בסוף השם אומר לו, אתה ידעתי, כי ירא אלוהים אתה. מה עכשיו הוא לא ידע? מדרגות ביראת אלוהים. מה זה יראת אלוהים? ביטול היש. זה לא, זה במהר"ל, שמסביר אין הקדוש ברוך הוא בעולמו אלא 400 של יראת שמיים בלבד. למה לא של אהבת השם? ירא זה יותר מאהבה. כי כשאני אומר אני אוהב את השם, אמרתי את המילה אני, שהיא מילה בעייתית.
אבירת השם, אין אני, מחיקת אני, ביטול היש. גדולי החסידים לקחו מהמהר"ל את המושג הזה של ביטול היש, אף על פי שהסגנון הזה לא מופיע אצל המהר"ל. אין הקדוש ברוך הוא אלא עולמות 400. זה לא המצאה של המהר"ל, כתוב בזוהר. לאיש תאווה בגופה דמלכה. הוא נעלם, הוא נמחק. האם אברהם אבינו כאב לו? בוודאי שכאב לו. כאב אינסופי. אם לא כאב לו, אני לא יודע מה, משהו פה לא נורמלי. זה לא סותר. כאב לו, אבל הוא שמח לעשות רצון השם. הוא אפילו שמח לעשות דבר שכואב לו. קראו את בשרו מסריקות של ברזל רבי עקיבא, מתי יבוא פסוק זה לידי, בכל נפשך ונותן נפשך. מתי כואב לו? אם לא כואב לו, אז מה מעלה? אבל יש לו בן בבית, שילך לזזל, יחסוך אוכל בבית. משל ודבר דומה, הנעלבים ואינם עולבים. האם הנעלבים ואינם עולבים, שומר חברתם ואינם משיבים, הם בכלל לא נעלבים? הם בכלל לא סופגים חרבות? או הם באמת נעלבים, אבל הם מתגברים. הרב קוק אומר, הם באמת נעלבים. כי לא כתוב הלא נעלבים, הם נעלבים. אבל הם אינם עולים. שומעים חרפתם. הוא שומע טוב מאוד. זה מוסבר בעינייה. כי יכול להיות שאין לו שכל. הוא לא שם לב שהעליבו אותו. או אין לו רגש. לא. יש לו שכל, יש לו רגש. הוא חש את העלבון בצורה צורבת. אבל הוא לא מעליב. אגב, יש פירוש של השלה. הנעלבים ואינם עולבים. ברור. שומעים חרפתם של המעליבים בין המשיבים. כלומר, הנעלב, הוא יודע הרבה דברים על המעליב. הוא יודע הרבה דברים שהם בחרפת המעליב. הוא יכול להחזיר לו מכה הפעם. שומעים חרפתם ואינם משיבים. הוא שותק. כואב לו. בוודאי אברהם אבינו כואב לו. אבל הוא שמח. הוא שמח לעשות רצון השם. הבאנו הרבה פעמים רמב״ם. סוף הלכות סוכה בלולב. צריך לעבוד את השם בשמחה. שמחה במה? שמחה שאני עושה מצווה שהיא רצון השם. נגיד משנה, יקל עליו התורה. יכול להיות שהמצווה הזאת היא מאוד מקשה על האדם, אבל יקל עליו התורה. למה? כי בשביל זה הוא נברא. זה השיא של ביטול היש. והרמב"ם, הקדוש ברוך הוא, לא אומר לו, נו מלא אחד פה כך. הוא מדגיש, והנך, ועוד פעם הנך, ויקח את בנו, ואת בנו, ואת בנו, ואת בנו. ויחידך, אין אחר. כל התקוות יורדות לדמיון. אשר אהבת, אהבת נפש. כל יום, אדם נקרא לפירור. של עקדת יצחק. הוא לא חייב לעקוד את בנו, השם לא מבקש. אבל הוא עוקד דברים. אגב, זה נקרא עקדת יצחק. הוא קשר את יצחק. אז אדם עוקד. כל יום יש לו פירורים של עקדת יצחק. כל יום הוא מקריב מעצמו משהו. כל יום הוא יורק דם
ארבע עבודות, זריק אדם, קבלה, הובלה, העבודה העיקרית היא זריקת אדם. והכוונה, אני מוכן לזרוק את הדם שלי. אבל הקדוש ברוך הוא מרחם עליך, תזרוק את הדם של הבהמה. ותתחבר, סדרו לתריעה, בדמיון שאתה זורק את הדם שלך. בדמיון, אתה רואה את עצמך על המזבח, איפה ששמים את הבהמה. עבודת השם שבדמיון, דמיון זך, כמובן. כמו אברהם אבינו, לקח את העיל, תחת בנו. חז"ל אומרים, כל דבר שהוא עשה על העיל, הוא חשב, בני, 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 בני. כל יום, עקידת יצחק. קצת. כל יום, אני מוכן. הנה אני. אני תמיד מוכן. אני תמיד נותן אמון, אני תמיד עונה. כמובן, גם יצחק הבין. הוא הבין טוב מאוד שלא לוקחים שא. אז צריך שא, היעשה לא לה. השם כבר יחליט מי יעשה. הבנתי, הבנתי. השם מחליט מי יעשה. מה שהכזור יחליט, אנחנו עושים. לא ניסה להתווכח. כמובן, לפני עקדת יצחק הם התחבקו ובכו. זה לא כתוב, אלא מה? צריך לכתוב דבר כזה. אל תשלח ידך אל הנער. עכשיו הוא הבין את הכל. הוא אוהב את השם, אברהם אבינו. הוא אוהב את השם יותר מן החיים. ריבונו של עולם הוא בעל בית על החיים ועל המוות. פירור של עקדת יצחק. מקריבים לזולת, מקריבים למדינה, מקריבים לצבא. החייל הולך לעקדת יצחק. כמובן, אנחנו רוצים והוא רוצה לחזור חי, בעזרת השם, יחזור חי. אבל, בסוף הספר, אור לנתיבתי. הפלוגה הדתית של בני ברק, שהלכה לשחרר כפר עציון. באו להתברך אצל הרב ציודה. יריח אותם. עמוד שיניות ב' בבוא אלינו חבורת חיילינו מבני ברק ורמת גן. אני חושב שאביו של הרב גרינוולד היה בפלוגה הזאת. איפה הרב גרינוולד? זה נכון הרב גרינוולד? הוא מודה. ואמרו שהולכים לתגבורת לכפר עציון ולבקשם לדבר לפניהם. אמרתי להם בתוך הדברים על גודל עניין קידוש השם ומצוות מלחמת הארץ עם חיוב הצלת הנפשות של עכשיו בברכה נרגשת ומכה שהם יקדשו את השם בחייהם. אפשר לקדש את החיים במוות, יותר טוב בחיים. סוגריים. וכן היה אחר כך. תודה לאל. אחר כך הוא מוסיף אריכות. בסוף הזה נרשמו כמה חלומות של הרב ציודה. זה לא חלום, אבל לא משנה.
זה פרק אישי, עמוד שין י' ב'. יש בדיחה של הילדים. יהודי, ערבי וגוי נמצאים במטוס. מעניין, יהודי, ערבי וגוי. במטוס כבד מדי. צריך להקל על המטוס. אומר הגוי, בשביל המולדת, אני קופץ, אני מפיל את עצמי. אומר היהודי, בשביל המולדת, אני מפיל את הערבי. לא לפרסם, כי זה נראה מלחמתי מדי. אבל ודאי, מסירות נפש של קידוש השם, קידוש החיים. ודאי עדיף. אבל השם מחליט. אם האדם הזה יחיה או לא יחיה. השם יראה לו השה לעולה. השם יחליט מי יהיה השה. האדם הזה, האדם הזה, וכו' וכו'. גם אלה שנרצחו ב... רעות זה נקרא, רעים. גם זה עקדת יצחק. חורבן בית וחורבן הבית בא יצחק אבינו. אברהם אבינו התפלל, ויצחק אבינו אמר, אני עקדתי את עצמי על המזבח. אז בבקשה, בשביל זה, תרחם על עם ישראל. אז איפה הוא היה בחורבן בית שני? איפה הוא היה? תירוץ בספר יש קודש של המור, נתייצץ נא. הרב קלמן קלמיש שפיר. אבל עקדת יצחק זה לא קרה. הוא היה מוכן, אבל בפועל זה לא קרה. זה לא אותו דבר. השואה, טוב, עקדת יצחק היה רצון בלי מעשה. השואה זה מעשה בלי רצון. לא שאלו את היהודי, רצחו אותו. או צומת, או רעים, רעות. מה זה נקרא? רעים. מעשה בלי רצון. אז הם משלימים, הוא אומר, הרצון בלי מעשה של יצחק והמעשה בלי רצון שבשואה הם דבר אחד. כלומר, מה שאומרים שהשואה זה עקדת יצחק, בלועזית הולוקוסט, הולוקוסט זה הקרבת עולה. זה לא מליצה, זה דבר אחד. וגם רעים, זה עקדת יצחק, נמשכת. וגם החייל שהולך, הוא הולך בחשבונות. כן דתי, לא דתי. אתה רואה שזו הבחנה חיצונית, לא פנימית. לא ראה. לא הביט אבן בישראל, לא ראה. מה הוא לא ראה? אני רואה. אז אתה לא רואה טוב. אתה רואה את החוץ, אתה לא רואה את הבפנים של האדם. סוף סוף בלעם הבין את זה. אז זו המדרגה העליונה. של עקדת יצחק, כל יום מזכירים, ראש השנה מזכירים, וכולו, וכל אדם, כפי כוחו. פירור של עקדת יצחק. חייל, סיכוי, סיכון, הוא זהיר, אבל יש סיכון. בהחלט, אמרנו ש... וגם כל אדם, כל יום. מה שהוא צריך, עקדת יצחק.
אבל אם אדם יעשה כל יום עקדת יצחק, אז הוא יהיה מסכן. לא. להשתעבה בגופא דמלכא, זה העושר הכי גדול שיכול להיות לאדם. להישאב בריבונו של עולם. טוב, חזק ונתחזק.